أنا مريم ترابين، وأنا حياة بكفار زي رك 5 سنين. لخبط بكفار زي أمير ش لخبطت كل الكشيين شل إشاء شهي عبادت بأن لا أمسعيم شيكيلوا عليها التا أدفاريم. لمشال إلا نخش مال زي أمير شئن لخ مخونات كفيسة أرجيلة أوتوماتيك هاتر خالة في ماشو شي لسخوت بياد بلا تسوت أكل بياد زي أمير شئن لخ التا ميكرو قال شاعت رسالة لخمين ماشو مهير بلا تسوت ورسالة عصوت كافي بكم كم تشيك شاك لعصوت إن أقول إن لانو زي قام إلا نو ماي مايم زي أمير شئن لخ إن لخ بيرز لفتوخ بالشتوف كليم هاتر خالة יש לך איזה ג'ריקן ליד, את לוקחת ועושה וביד לוקחת ועושה, يعني קשה מאוד לעשות כל דבר במים. וזה מאוד מתסכל, ויוצאים מתוסכלים כי אין לנו דברים בסיסיים האלה. ואנחנו רואים מדינה דמוקרטית, והיא מדינה שדוגלת בדמוקרטיה. מה את רוצה ממני? איך אני נאמנה לך? אם את רוצה, אני 60 שנה חיה, 60 שנה חיה בכפר. למה אין לי חשמל? למה אין לי כביש שאני יכולה שהאוטו שלי לא יתקלקל? איפה הילדים לומדים? הילדים לומדים בכפר חורה. אז צריך לקחת אותם מהבית בבוקר, לקום מוקדם, כדי לקחת אותם לכפר אחר שם. יש הסעה, אבל הסעה לא מגיעה לכפר. הסעה מגיעה לכביש ראשי, כי אין לנו כביש סלול. אני אגור עם כל אחד, אני יכולה לגור עם כל אחד, גם אותנו, אנחנו ביקשנו את זה, שאנחנו למה לא נהיה שכנים? למה שכל הזמן אנחנו צריכים לחיות בערים נפרדים, בכפרים נפרדים? איך אנחנו נהיה אוכלוסייה אחת ומשולבת אם אנחנו כל הזמן נהיה הנתק הזה?